שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי לסקירת אמצע השבוע, היום יום רביעי, ה-11 לדצמבר 2013, ובדקות הקרובות נבדוק מה השינויים שעבר מדד תל אביב 25 מאז הסקירה האחרונה, והצפי שלו לימים הקרובים. כמו כן נחפש איתותי קנייה ומכירה למניות בישראל ובארצות הברית בעזרת רכיב האקספלורר של תוכנת מטאסטוק. אז בואו נתחיל עם מדד תל אביב 25, גרף תוך יומי 30 דקות. בסקירה השבועית האחרונה דיברנו על חשיבותה של רמת 1356 הנקודות כרמה שהמדד אינו אמור לרדת ממנה במסגרת המסחר התוך יומי, וירידה כזאת למעשה תייצר לנו מגמה יורדת, כשהיעד לשבירת רמת 1356 הנקודות יעמוד על רמת 1345 הנקודות, היא רמת שיא כל הזמנים עד לפני כחודש. מרגע שהמדד פרץ את רמת 1345 הנקודות, אפשר לראות כאן, הוא קבע אותה כרמת תמיכה ולא ירד ממנה. פה היא הייתה התנגדות, פריצה עם פער מחירים עולה, לאחר מכן סגירת הפער, בדיקת רמת 1345 הנקודות, הפעם כרמת תמיכה, ומכאן הוא המשיך וקבע את השיא על רמת 1382 הנקודות. מה שהתרחש ביומיים האחרונים, המדד מבצע תיקון כלפי מטה, כאשר שבירת רמת 1356 הנקודות כבר הכניסה מוכרים רבים לשוק, שזאת שימשה להם כרמת סטופלוס. כרגע מה שאנחנו רואים, בבוקר הוא גלש עד רמת 1340 הנקודות וחזר מיד לעלות ולהתייצב מעל רמת 1345 הנקודות. במסגרת המסחר התוך יומי, זאת אומרת להיום, למחר, המדד קבע מגמה יורדת, ולכן רמת 1356 הנקודות תהפוך עכשיו לרמת התנגדות. השאיפה של המדד תהיה להגיע לאזור 1356 הנקודות או בסמוך לו, ומכאן לחזור ולרדת. זה כרגע נראה הסנריו הכי מתאים מבחינת התצורה של המדד על גבי הגרף. אם נבדוק את עומק התיקון מאז העלייה מרמת 1309 נקודות, נוכל לראות שהמדד תיקן למעשה כרגע כ-50%, כאשר רמת תיקון מקסימלי עבור העלייה הנוכחית תעמוד באזור 1330 הנקודות. לכן ירידה של המדד מרמת 1330 הנקודות היא קריטית, ותחזיר אותו מהר מאוד גם לאזור ה-1300 הנקודות. סך הכל התיקון הזה הוא מתבקש, אנחנו ראינו שבכל העלייה הזאת מרמת 1309 הנקודות ועד השיא ברמת 1382 הנקודות, העלייה הייתה מבחינתי על אוויר, זאת אומרת כסף אמיתי לא נכנס לשוק. בואו נחפש כעת מניות לאיתותי קנייה ומכירה, נתחיל עם הבורסה הישראלית. ניכנס לפאוור טולס, נפתח את האקספלורר, אקספלורר הוא רכיב החיפוש שלנו, נבקש לחפש לפי קריטריון מיוחד שבניתי, נבצע נקסט, נבקש את החיפוש על מניות תל אביב 100, נקסט, ויצאנו לדרך. בתוך מספר שניות נגלה מי מהמניות נקלטו ברשת של מטאסטוק. נפתח את הריפורטס ונגלה שיש לנו פה 4 מניות ללונג ומניה אחת לשורט. מכיוון שאנחנו לא יכולים לעשות שורט על מניות מתל אביב, אז כמובן אנחנו נוותר על זה. זה דרך אגב אחד הפלוסים היותר טובים במסחר בשוק האמריקאי. יש לנו פה 4 מניות ללונג. הראשונה היא מניית דלטה, ואנחנו רואים פה 3 מניות אנרגיה, דלק קבוצה, דלק קידוחים ואבנר. הגיעו כעת לאזור של שפל סיכון, זה עדיין לא אומר שצריך לרוץ ולקנות אותן, צריך לבדוק כל אחת מבחינת ההתנהגות שלה בתיקון הטכני היורד. המניות ללונג הן כמובן מניות שנמצאות במגמת עלייה, ביצעו תיקון טכני, וכעת הן מאותתות שהן מגיעות לאזור שייתכן ופה הסתיים התיקון הטכני לגבי אותן מניות. נפתח את אבנר, ומה שאנחנו רואים כאן, המניה ביצעה תיקון טכני, התיקון הזה הוריד את המניה מרמת 345 בקירוב עד לאזור 310. אם נתקרב לאזור של החודש האחרון, נוכל לראות שסך הכל מד זרימת הכסף תקין לחלוטין, זאת אומרת היציאה פה של הכספים היא יציאה נורמלית, אין פה איזושהי בעלה. אפשר לראות פה שסך הכל מחזורי המסחר הם לא כל כך קבועים ביחס למה שראינו בתקופה הקודמת. נוכל לראות שיש לנו פה תמיכה באזור הזה, אזור רמת 317.40. המניה כאן פרצה את הרמה, חזרה, בדקה אותו כרמת תמיכה. לאחר מכן ראינו פה עוד יומיים
של תמיכה על הרמה הזאת, וכרגע המניה נמצאת מעל הרמה. זאת אומרת, ירידה של המניה מתחת לרמת 317.40 תוביל אותו אל היעד הבא באזור ה-300. לכן כרגע יש בהחלט סיכוי שהמניה תתמך באזור הזה, וכמו שאנחנו נוהגים בעיתותי שפל סיכון, לא צריך להכניס יותר מאשר שליש מהכמות באזור הזה. במידה והמניה יורדת, אנחנו נצא בסטופלוס. במידה והמניה תעלה ותחצה את רמת ה-C באזור 345, כאן אנחנו נכניס את שתי המנות הבאות. בואו נעשה כעת חיפוש על מניות בארצות הברית. נבצע כעת חיפוש אחר עיתותי קנייה ומכירה על מניות מארצות הברית. נפתח את הפאור קונסול, נלחץ על האקספלורר, רכיב החיפוש, נבקש חיפוש על מניות בארצות הברית, לפי קריטריון מיוחד אותו בניתי, נריץ את זה על 2,700 מניות מבורסת הנסדק, שימו לב שיש לי גם אפשרות להריץ את זה על עוד 4,680 מניות מתוך בורסת ניו יורק. אתם מבינים שמקודם כשרצתי על מניות בבורסה הישראלית, רצתי על בסך הכל 100 מניות. אז הנה לכם עוד הבדל משמעותי בין המסחר בארץ למסחר בארצות הברית. נבצע נקסט, סטארט, וניתן לרכיב הזה לפעול ולהביא לנו את המניות המתאימות ביותר כרגע להשקעה בארצות הברית. אוקיי, בואו נפתח את הריפורט, וקיבלנו 7 מניות ללונג ו2 מניות לשורט. אני אבחר כרגע מבין המניות את מניית קפיטול ונפתח אותה. כמו שאנחנו רואים, המניה ביצעה ירידה מתמשכת, ובימים האחרונים היא עשתה תיקון עולה. זה בדיוק מה שאני מחפש, איכן אני יכול להשתלב עם סיומו של התיקון העולה לכניסה בשורט. בואו נתמקד על החלק האחרון. אז קודם כל אנחנו רואים שיש לנו פה רמת התנגדות. כשהמניה לא מצליחה במהלך השבועיים האחרונים לעבור את הרמה הזאת, ואתמול כמו שאנחנו רואים היא ירדה. שימו לב דבר שני למחזורי המסחר בעת הירידה לעומת מחזורי המסחר בעת עלייה. אפשר לראות בהחלט שכל עלייה היא תיקון טכני ולא יותר מכך. שימו לב מה זרימת הכסף מראה את זה בצורה יפה, כך שזאת בהחלט יכולה להיות מניה להשקעה בשורט. אני מקווה שעם תחילת המסחר היום ב-4:30 אחר הצהריים נראית המניה אפילו פותחת באזור 12:20, מה שאפשר לנו את הכניסה הטובה ביותר לשורט. כמובן שסטופלוס עלינו להציב מעל היעד, ואני חושב שאזור 12.5 דולר למניה הוא בהחלט אזור מצוין להצבת סטופלוס. יעד המניה יהיה הראשון, יהיה כמובן היעד הראשון לאזור 11.70. יעד סופי של המניה, אני אוכל לבדוק זאת בעזרת כלי הפיבונאצ'י, הוא יעמוד על אזור 10.90. ביצוע שורט עם פתיחת המסחר, אני מקווה שנקבל את המניה במחיר טוב. עד כאן להיום, אני ג'קי ברוך, תודה רבה שהצטרפתם אליי, נתראה בסקירה הבאה.